עוברים לקלנסווה, שם אירוע חריג ממש, אירע אמש. חנן שאלן, אנחנו איתך פרטים על הניסיון רצח שהיה שם? כן, בוקר טוב. אנחנו נמצאים כרגע בעיר קלנסווה. אתמול בשעות הערב נורה מנכ"ל עיריית קלנסווה, עורך דין אשרף חטיב, בתוך רכבו. כפי שידוע, הוא יצא ממקום שם, אולי מבית קפה, ואלמונים הגיעו ברכב וירו לעברו מספר כדורים. פגעו בו במצב קשה, הוא פונה לבית חולים בלינסון ונמצא כרגע בטיפול נמרץ. זאת לא פעם ראשונה שפוגעים באנשי ציבור. לפני 10 שנים גם נרצח מנכ"ל עיריית קלנסווה, עורך דין ויאם זמרו. בעיר קלנסווה סובלים גם באירועי אלימות חמורים. נמצא לידינו כאן קרוב משפחתו של המנכ"ל, שהוא גם, אנחנו נפנה אליו בכמה שאלות. בוקר טוב לך. בוקר טוב. אז מה אתה אומר על האירוע שהתרחש אתמול עם המנכ"ל והוא קרוב והמשפחה שלך גם? קודם כל אנחנו מגינים את כל האירועים האלו, ואנחנו מקווים שיהיה שלום וביטחון. כל מה שיהיה לא צריך להיות. אני לא יודע על מה ומה הרקע, ומה שיהיה לא צריך לקרות. אנחנו בני אדם, אנחנו כולם משפחה, כולם בני עיר אחת, מכירים אחד את השני. צריך ביטחון פה, צריך אחד לאהוב את השני, לא צריך כל הבלגן הזה, אני לא יודע על מה ולמה. זה מיותר. אני מגין את זה, וזה בשבילי זה יותר מדי. אתם יודעים מה הרקע למקרה, למה ירו באשרף? לא, אני אישית לא יודע כלום. אני מכיר בן אדם, הוא קרוב משפחה, כולם אוהבים אותו, בן אדם טוב עם כולם. מה שקרה, אני הייתי עמום, שמעתי את צרור יריות. אתה יודע מה, אני נשבע לך, בבוקר הייתי ברעננה באיזה בדיקה, ישבתי, הייתי בהלם. צליל הצרור של היריות שהיה אתמול עדיין מצליל באוזן. זה בוחד, אני תראה הלב שלי איך דופק. היום אנחנו מרגישים אין ביטחון. אני מפחד על הילדים שלי לצאת לרחוב. אנחנו באיזה בעיה בקלנסווה ובמגזר הערבי בכלל. זה דבר חמור מאוד מה שקורה. אשרף היה מאוים? אני לא יודע כלום על אשרף. אישית אני לא יודע כלום על אשרף. עכשיו, גם אנחנו באותו מקום שאנחנו נמצאים, רק לפני שבוע היה חילופי, יש כאן, במקום שאתה נמצא. ממש. זה הבית של אחיינית שלי. שצלצלו אליי אחרי היריות, בעשר דקות הגעתי לפה, היה מרדף, אחד ירה על השני, לא יודע מה קרה, היה צרורים של יריות, תסתכל לחלונות איך שם כולם יריות, שם חדר שינה של ילדה, תינוקת, שהכדור מעל הראש, אתה מבין? כדור בכניסה של הבית, הילד היה במדרגה של האחיינית שלי, תאר לעצמך איזה בחד, תאר לעצמך ילדים ישחקו בחצר ואין ביטחון, לאן הגענו? לאן הגענו? צריך פתרונות מהשורש. הממשלה צריכה לעשות הרבה דברים במגזר הערבי. אני לא יודע מה יהיה. צלצלו למשטרה, אחרי 40 דקות רק מגיעים למשטרה. מה צריך לעשות יותר? אני לא יודע. מגזר ערבי אין ביטחון, אין שלום. הרי כולם אזרחי מדינת ישראל. זה מדינה דמוקרטית, קוראים למדינה דמוקרטית. עכשיו אנחנו מרגישים, באמת, מגזר ערבי כולו מרגיש עכשיו שאנחנו אויבים. אנחנו, אתה יודע מה, תסתובב בכל היישובים בחברה היהודית, תראה איזה ביטחון יש להם, תראה איזה גינות יש להם, תראה איזה ברקים יש להם. אין לנו כלום, הילדים שלנו לא יודעים איפה ללכת. כל זה גורם לאלימות, אין מגורים, צעירים צריכים להתחתן. אין להם בתים, אין הרבה דברים במגזר הערבי, הרוס. צריך לעבוד, צריך לעשות תוכנית, צריך לסדר דברים בשביל לצאת מהבור הזה. אנחנו יודעים, אומרים לנו תרבות ערבית ונקמה ולא יודע מה, יש מזה. אבל גם כן הממשלה צריכה לעשות עבודה בסיסית. צריך לגמור את כל האלימות האלו. אתה מאמין לתוכנית של ראש הממשלה שהוא רוצה למגר את האלימות בחברה הערבית? ראש הממשלה, אני מאמין שהוא, בסדר, נתן איזה תקציב 150 מיליון, לא יודע מה, אז איפה התקציב ילך? לאן הכסף יגיע? מי יעבוד בזה? הממשלה צריכה לעשות עבודה בסיסית.
יש נשק בלתי חוקי מסתובב, יש המון ארגונים, לא יודע מה, צריך לסדר את הדברים. תודה רבה. אז אלו הדברים הקשים שדיבר סאמר חטיב, שהוא קרוב משפחתו של מנכ״ל עיריית קלנסווה אשרף חטיב, בתחושות קשות. זה דברים שאמר גם הרבה אנשים מחברה הערבית, מרגישים באותו הרגשה, מרגישים שהמשטרה וגם הממשלה מפקירים אותם. עדיין למרות שיש מאבקים, למרות הכל, הירי והפשיעה וניסיון הרציחות והסכנת החיים נמצאת בחברה הערבית בצורה מאוד חמורה. חזרה לאולפן. תודה חסן, עוד נשוב אליך בהמשך בסוגיה הזו.